בראש זה רעיון של לעשות סוג של סיטואציה. נגיד, אתה רואה, אני נותן אפילו ציור כרגע שבאמת מדבר על מין כזה, והאמת היא שאני רוצה יש לי את זה, זה 1, 2, 3. מאוד מעניין התהליך, זה עוד אפשר לדפוק אותו, אתה רואה, זה לא שטוח. אלה שטוחים שטוחים. אבל יש את זה, אני רוצה נגיד, בסדר? ונשים פה לדוגמה שני שטוחים, או שנשים את זה כאן. יש לי עוד אחד, רגע, יש לי עוד אחד כזה. אנחנו בוחרים צבע. צבע בהיר. חורחו. רואה צבע בהיר. אתה רוצה לשקשק קצת? לשקשק. בא לי גם קצת לשפוך. לא לשפוך, זה לרסס. כן, כן. לרסס. אוקיי. אנחנו עושים ככה, הכל רטוב. בתוך חומה יש, מה עושה את הרעש הזה, אתה יודע? מה? מה עושה את הרעש בעצם? גולה. גולה? גולה. גולה מברזל, אתה רואה? רואה טלפון, אני מוציא, זה ג'ולות של ברזל. למה שמים זה? או באופניים, כאלה הגירים הקטנות, או בתוך כאלה יש ג'ולות גם, כן? כי זה מערבב את הצבע. אתה משקשק, זה מערבב את הצבע. נתתי עוד אחד ו... מה חסר לך כדי שזה יעבוד? חסר לך הראש, כן, הראש של הצבע גם, אבילו קליפורניה. מה נעשה עם איזה צבע נעבוד? ניתן אותו עכשיו, אני תמיד מחפש אתה רואה, הצבע עוד לא היה יפה. עדיין, אתה רואה, הצבע לא נראה טוב. איך הוא צריך להראות כזה? יפה, ואתה תראה, אני מערבב אותו. אתה רואה שהוא ככה נוזל? רוצים שיהיה לנו איזה משטח אחיד של צבע. אתה רואה, מתחיל להיות משטח אחיד. ראית? אוקיי, עכשיו בוא תראה. אני רוצה... אתה רוצה שנעשה ביחד? בוא. תראה, זו שאלה, אני לא לגמרי יודע מה אני רוצה לעשות. אני רוצה לצייר. זו שאלה טובה, אבל אני גם רוצה לצבוע את החתיכות האלה, בסדר? אז אני נותן, א', אני בדרך כלל, הנשימה היא לא טובה של הדבר, אני בדרך כלל, אז אני אעשה רגע ריסוס ותכף נעשה ביחד משהו, בסדר? אני לוקח אוויר, ואני מנסה לא לנשום את זה אפילו. לוקח אוויר. נותן כזה... אתה נושם, אה? אתם נושמים. רוצה ועל זה אחר כך אני אעבוד, אבל לא כרגע... אבל לא חפל, היה על זה תמונה כזאת. כן, אבל אני רוצה לצייר את הדברים שלי, חדשים. אז בוא נראה מה אתה רוצה לקבוע. כך. רגע.